שלום, אני איתן קריפטי, בן 21.5 מראשון לציון. שירתתי בצבא בגבעתי בגדוד צבר, מבצעי צבר, וכיום אני משוחרר מצה"ל. געגוע, יש צביטה בתוך הלב וחיוך שנחבא מחכה לשמש. החושך מהתל בך. עברתי בדיוק אתמול 10 חודשים עד הפציעה, וכמו שאת רואה אני כבר הולך, כמו שראיתם, ואני מתנייד באמצעות קו אחת, באמצעות מקל. עוד צ'יפס? עוד פופקורן? נו, תענו! ב7 בערך, 8. למה לא? אז אולי אני אקפוץ אלייך לראש. אני, תפקיד שלי במבצע היה קלה. קלה זה כמו צלף, רק עד 500 מטר. הגיע מוצא שבת באמת, ופתאום באמת כבר לוקחים אותנו לאיזה מושב. צובעים לנו את הפנים, 4 קילומטר מעזה, מתחילים ללכת 4 קילומטר לכיוון עזה. אמורים לכבוש בית מסוים, בסוף כולו היה שרוף, אז לא יכולנו לכבוש אותו. אז הלכנו לבית מסוים אחר, התחלנו לראות עליו. וטוב, אחרי זה נכנסנו לבית, כבשנו אותו עם יער כזה. אומר לי הקצין שלי, איתן, אתה ועוד 2 חברים, תכף תבדקו מה זה. הוא אומר לי, הנה, אני רואה אותם. מחלקה של 16 אנשים נמצאת מתחת לגר מדרגות. אני עכשיו בא להיכנס לגר מדרגות, אין מקום. פתאום אני מרגיש בום ברגל. אני רואה אותה, כולה פתוחה ככה, אני מסתכל על הרגל שלי ואני אומר לקצין שלי, לוזון, אין לי רגל. אני עושה פיזיותרפיה, הרבה תרגילים, במיוחד מתאמן על הרגל ועל המאמץ של הרגל, לחזק את השרירים שלה. ויש לי 2 פיזיותרפיסטיות שהן עופרי ושלומית, והן עוזרות לי מאוד והן מאוד חשובות לי, כי כל פעם אני יוצא מהפיזיותרפיה ואני מרגיש כאילו שכבר עשיתי משהו היום וכבר התחלה אני בדרך לריצה, כמו שאומרים. שנים כולם בורחים, שנים כולם חוזרים, עוטפים אחרי השמש, שבועים בתוך מעגלים, כולם מסובכים, אז מה את עוד חולמת? שנים הם מסתירים, שנים כולם יודעים, אבן מתהפכת. עברתי המון ב10 החודשים האלה, אני כבר הולך באמצעות מקל, וקניתי לי רכב, עברתי טסט על רגל שמאל. ונחזור לשיר המוקדש לכל חיילי צה"ל, הלוחמים ביניהם, שאוהבים את הבית. השיר הזה מוקדש לכם, רק לכם. באתי לעשות המון דברים ברגל שמאל, לבינתיים, עד שרגל ימין תחזור להיות תקינה. אל הבית. אני הייתי גר אצל ההורים,
כל החיים שלי, ומאז שנפצע אני לא יכול לחזור לגור אצל ההורים כי הם גרים בקומה שלישית, בלי מעלית, וזה קשה לי בגלל הרגל. אז עברתי לדודה שלי, ודודה שלי חייתי אצלה חודשיים, וכמה אתה יכול לחיות על הדודה? אז משרד הביטחון הזכיר לי דירה מותאמת לגישה עם גישה לנכים. שרים בחפלה, אחותי רוקדת וכולנו מרים לה, הם מנגנים לה. כל תפילה של אבא גורם לי שוב להתרגש ולהבין שזה נותן לי כוח. גאיתי פשוט. Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Hey, what up, Grab girl? my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Let's go. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. 'Cause when I leave for the night, I ain't coming back. I'm talking pedicure on our toes, toes. Trying on all our clothes, clothes. Boys blowing up our phones, phones. Drop top and playing our favorite CDs. sorry. תראה, עדי. לא חזק. עדי, אני נכה. שיהיה בריא ושירד לך הברזל. מהרגע שהוצאתי את הברזלים, וואי, זה היה עולם אחר, ממש. זה כאילו הרגשה חופשית, יכלתי לגעת ברגל שלי, לסבן אותה כמו שצריך, ולעשות איתה כאילו, להרגיש אותה סוף סוף, כאילו, אין לה סורגים כמו שהיו לה. זו הגבס שאני הולך איתה בהליכה, רק איתה מותר לי לדרוך, כי אסור לי לדרוך כרגע על הרגל בלי הגבס, כי העצם עדיין לא נבנתה כמו שצריך. מה אגיד, רק אנחנו כמה שיודעים מה היה שם באמת בשעות האלה שדיברנו יחד במרתף. לא היה צריך לרחף, כי כל מילה שנאמרה הייתה אמת שהאירה את הנשמה. לפעמים אני נזכר איך היינו כל השנים, לפעמים המחשבות באות ולא עוזבות אותי. יודע שהזמן את הריפוי יביא, ומודה על השנים שהייתי שוטף, אולי גם קצת נביא. הזמן עושה שלו, והוא מזור לכל שכואב. אם לאלוהים לקח 6 ימים לברוא את כל שיש כאן, מי אני שאמר ואנסה לשנות את הכל, כי הכל קורה ממילא בתחושה כזו שכל דבר במקום. שמח להמשיך להתחיל מחדש את הכל, כה שמח להרגיש כמה אהבה יש עוד לגלות, והמתנות בדרך הן כה רבות, מלאכים שמתגלים מתוך האנשים. לפעמים אני נזכר איך היינו כל השנים, לפעמים המחשבות באות ולא עוזבות אותי.